אז ככה, אז כתוב לנו בסדר יום כמה דקות ראשונות, ברכות, תודות ומה הולך להיות לנו, אז באמת מה שיעשה עכשיו. אז קודם כל באמת תודה, תודה לכל מי שהגיע, לא מובן מאליו. יש פה אנשים שאני מכיר שעשו הרבה מאוד חודשי מילואים. אני רואה שהעשה מבאר שבע כנראה הגיע למקום אחר, כי אני לא רואה את החבר'ה של באר שבע עוד פה, נכון? אז הם תכף יגיעו. ויש פה עוד אנשים, אז קודם כל תודה רבה לכל מי שעשה מילואים, עושה. נתנו גם כמה הזמנות לתושבי העוטף. אני מכיר רק את אמיר, תרים את היד, איפה אתה יושב? אמיר בלדיגה ובת זוגו הגיעו, ועוד כמה שאני לא מכיר, אותו אני מכיר, גם ההזדהות הקטנה שאני יכול לעשות, לעוד תודה. על שם שם. ובתודות, אז כמובן לחברים המרצים שלי שרובם עוד לא נכנסו, אז הם פספסו, יראו בהקלטה שאני מודה להם. כל המרצים ככה שהרימו יד ועזרו לי פה לארגן את כל הדברים, שזה יהיה מוצלח. לא מובן מאליו, ואני מתרגש, אז אני מושך זמן קצת, כי אני צריך להסדיר נשימה. יש לנו את חברי מועדון כסף והשקעות, שורות ראשונות, סרטים כחולים. רציתי שאני לפחות, לפעמים לא מכיר את כולם. אנחנו כמעט שנה וחצי ביחד, כאילו לא כולם הייתי שנה וחצי, חלקם הצטרפו. זה מועדון שאנחנו נותנים ידע, קהילה, צמיחה ביחד. אז תודה שאתם נותנים באמון, ואנחנו ביחד מתקדמים, כל אחד מהמקום שלו ומה שהוא צריך. אז חבריי, תודה רבה. תודה רבה גם לכל מי שמקשיב, כמה אנשים שאני לא מכיר אמרו לי שהם עוקבים אחריי, או עזרתי להם, או השתננו. יש לנו פה את הצופה הכי צעירה אי פעם בכנסים שלי, שנה וחודשיים. איפה עידן? עידן, חשבתי שאתה תהיה הכי צעיר, איפה עידן? חשבתי שאתה תהיה הכי צעיר, אבל עקפו אותך שנה וחודשיים, אז... כן. בעצם גם רפאל הביא את הבת שלו בת 15, זה כבר... זה, אבל אנחנו... אין תחרות. אין תחרות. ותודה אחרונה, שחלקם לא פה, אבל זה בני המשפחה שלי. דבר ראשון, סיגלית, תרים לי את היד. חלקכם מכירים אותה, חלקכם לא, אבל אנחנו... בעצם שנינו מארגנים הכל לבד, גם מה שאתם רואים היום. והדבר היותר חשוב, בקטע הזה, שלארגן דברים כאלה, או מה שאני עושה, מי שעוקב אחריי, אני עושה הרבה דברים, צריך הרבה מאוד תעצומות, כוח, נפש ואנרגיה, ואין תמיד, יש הרבה נפילות, וכל מי שמאמין לפייסבוק, טיק טוק, אינסטגרם, אני אין לי אינסטגרם וטיק טוק, אבל אני שומע ששם הכל פשוט, לא, יש לי הרבה מאוד נפילות, אז תודה סיגלית שאת תומכת, יודעת להכיל. ותודה לילדים, אז יש לנו את גיא שעומד, יסמין שיושבת, ובן שכנראה עוזר עוד להכניס אנשים, ולבני הזוג שלהם. קיצור, כל מי שראיתם בשולחן רישום, זה הכל הילדים, שלושה ילדים והבני זוג. אז תודה גם לכם, תמסרו גיא ויסמין לבן ולבני הזוג. ומה הולך להיות לנו היום? היום יש לנו יום מאוד מגוון, כי אני מאוד מאמין בהוליסטיקה, מי שמכיר, והרבה לא מכירים אותי, ואני לא אספר על עצמי היום כמעט כלום, כי זה לא חשוב, אבל דבר אחד שאני כן רוצה להגיד, אני מהנדס מהטכניון, ואני הילר ומתקשר הרבה באשרמים בהודו. זאת אומרת, אני מערב את כל העולמות, ולכן אצלי הכל אני מסתכל כאחד. אז גם היום יהיה לנו, לא נדבר היום על המיסטיקה, נדבר על החומר, אבל הכל עם אנשים והאווירה, ואם זה קובי שחי פעם כבודיסט ועושה מדיטציות, וכל אחד יש לו את החיבור. אז היום ככה, אנחנו מתחילים עם יהב הרצאה על מה ההפלגה בכנס השקט עזרה לו בנזקי הנדלן. תקשיבו טוב להרצאת הבכורה חדשה שעוד כמה זמן תהיה בטד-אקס, אז אנחנו הפיילוט, אבל היא הולכת להיות רב מחר בעולם ההרצאות. אחרי זה יהיה לנו פאנל לנדלן, נמשיך את הנדלן.
משם תהיה הרצאה על זהב. למה זהב? איך להשקיע בזהב? זאת אומרת, שקד ואריה התחלפו בהרצאה. אחרי זה יהיה לנו הפסקה. אתם מוזמנים כיבוד ולהמשיך את השיח הער, נראה איך נצליח להחזיר אתכם אחרי הפסקה פנימה. ואחרי ההפסקה יהיה לנו פאנל על שוק ההון עם רונן והילה, שכנראה עוד בחוץ. פאנל מאוד מעניין על שוק ההון, שאלות, מה שנקרא, ברומו של עולם, בעולם משתנה ומשתגע. ואחריה תהיה עורכת דין לי היצור, שגם עוד לא בפנים, והיא תדבר על הסכמים משפחתיים, מה שנקרא. ואז אני אסכם את היום בעקרונות תכנון פיננסי ממש, שכל אחד יכול לעשות בבית, לא צריך מישהו חיצוני, לפחות להתחיל. ואז נעבור לקטע החגיגי של הגרלה. אני החלטתי שאנחנו צריכים להישאר פה כולנו, למה שרק אני אשאר עד הסוף? גם אתם תישארו איתי, ותהיה הגרלה עם ארבעה פרסים, ואני אומר פרסים, לא אומר פרס ראשון, שני, שלישי, רביעי, כי גם איך שזה יהיה, זה יהיה מעניין, ההגרלה. פגישת ייעוץ איתי, שככה אני גובר, פגישת ייעוץ 2,500 שקל, אייפד, שלושה חודשים חינם במועדון, ובנדל ספרים של, שלי, שקד על הזהב, וצח איציק, לא יודע אם הוא פה, אבל גם, בנושא של השראה וגם טכניקה. אני חושב שאמרתי, הכל חוץ מדבר אחד אחרון. רגע, פלג, אני צריך אותך רגע פה. היית ולא שמתי לב, אז בסדר. לא, כי רציתי תמונה כזאת יפה לשאול, מי פה שמע לפחות שני פרקים של הפודקאסט? אתה רואה, אמרתי לך שמכירים אותי. לא, אמרתי שלא מכירים אותי, אז אמרתי לו... דבר אחרון, אני מזמין כל אחד ואחת מכן היום להתייחס לעצמכם כמה שעות, לשכוח כל מה שאתם יודעים. יש את האלה, הגרופיס של נדלן, אולי יש עוד דברים. הגרופיס שוק ההון, אולי יש עוד דברים. אנשי קריפטו, לא יודע אם יש פה. רגע, בוא נהיה היום פתוחים. תתייחסו לעצמכם כדלי, חצי מלא מים עם מכסה ומסננת. למה? אם הדלי מלא מים, לא יוכל להיכנס כלום חדש פנימה. אם נשים מכסה אטום, לא יוכל להיכנס כלום פנימה. דלי מסננת, זה אומר חצי מלא, יהיו דברים שייכנסו, יהיו דברים שנחליט לא להכניס, הכל בסדר. המטרה שלי בפודקאסט, בכל פרק, המטרה שלי בכנס כזה, שכל אחד יצא עם משפט חדש, תובנה, סוויץ' קטן בראש. אני עשיתי את שלי, ככה נצא לדרך. נסגור לכם, נעשה לכם חיבורים היום, מלא חיבורים. יאב, תקשיב, אני עושה חיבורים. אז שקד ויאב היו גם בצבא ביחד, פה הכל פה, בסוף מתחבר, עוד ימאי אחד, אבל עם סיפור אחר, הוא איש הזהב, זה ימאי של דגים ונדלן, זה ימאי של זהב. אבל לא נחסוך ממך, גם ממך לא נחסוך מבוכה, לא נחסוך ממך מבוכה. לפני פחות בחודש הוא הפך להיות אבא בפעם הראשונה. אתה רוצה לספר להם איך קוראים לבת? יש לה שם מיוחד. טוב, אז לבת החלטנו לקרוא נאיה, שזו תפילה לזמנים טובים יותר. נאיה, אנא אלוהים, ונאיה ראשי תיבות של ניצחון ארץ ישראל היפה. בשורות טובות לכולנו. אז אתם רואים, הבאנו לפה אנשים מיוחדים. טוב, שלום לכולם, בוקר טוב. תודה רבה עמית על המתנה, תודה לכם שהגעתם. אני ממש מתרגש ושמח להיות פה. ולדבר איתכם היום על אחד הנושאים הכי מרתקים והכי רלוונטיים בתקופה האחרונה, בטח בכנס שעוסק בהשקעות בתקופה של אי-ודאות, והנושא הזה הוא כמובן השקעה בזהב. בטח שמתם לב בתקופה האחרונה שהזהב התחיל מה שנקרא לעשות כותרות. מחיר הזהב עומד נכון להיום בבוקר על שיא כל הזמנים, שתכף נגלה מהו, בנקים מרכזיים רוכשים זהב בכמויות C שלא נראו מאז ומעולם, ואפילו קוסקו ווולמרט התחילו למכור זהב ללקוחות פרטיים ומדווחות על ביקושים של מאות מיליוני דולרים בחודש. ונראה שזו רק ההתחלה. אז למה בעצם שבנקים מרכזיים ירכשו בכלל זהב? איך יכול להיות שהזהב שובר C אחרי C דווקא בשנה שהאינפלציה יורדת והריבית גבוהה? מה שכביכול אמור להפוך את הזהב לפחות אטרקטיבי. מה היתרונות של השקעה בזהב? כמה נכון להשקיע בזהב?
ואיך בכלל עושים את זה. יש לנו הרבה שאלות לענות עליהן, ולא הרבה זמן, אבל לפני שנתחיל אני רוצה להציג את עצמי בקצרה. קוראים לי שקד, שירתתי כמו יאב כמעט 8 שנים בחיל הים בתור חובל, הייתי קצין אלקטרוניקה של ספינת טילים, ולאחר מכן מפקד צוות בקורס חובלים. במהלך השירות הצבאי שלי התחלתי להשקיע בזהב, במניות ובמטבעות קריפטו כאלה ואחרים, חלקם מוצלחים יותר, חלקם קצת הרבה פחות. והיום אני עושה תואר שני במנהל עסקים, Global MBA באוניברסיטת רייכמן, ומלווה אנשים שרוצים להשקיע בזהב. קצת על איך הגעתי בכלל לעולם הזהב, אז זה היה כבר בתור נער, אי שם ב-2007, כשעברנו לגור כמה שנים בארצות הברית עם המשפחה, וכבר אז נדהמתי לראות איך בזמן שבנקים ובתי השקעות, הגופים הפיננסיים הכי בטוחים והכי אמינים בעולם, קרסו במהלך המשבר אחד אחרי השני, בזמן שהנדלן התרסק ומניות צללו, אתם יודעים מה קרה למחיר הזהב? כמה עלה? לא רק שהוא עלה, הוא כמעט שילש את עצמו במחיר תוך 3 שנים, בדיוק בתקופה שגרנו שם. אז כבר אז הבנתי שיש משהו מאוד מיוחד בדבר הזה שנקרא זהב. התחלתי ללמוד ולחקור עליו כמה שרק יכולתי, ואחרי שהשתחררתי, החלטתי לאגד את כל הידע שצברתי למה שהתפתח להיות הספר שכתבתי, להפוך כסף לזהב. הספר הראשון, תודה. הספר הראשון שנכתב בעברית על השקעה בזהב, ובעצם יצאתי למסע להעלות את המודעות לאפיק ההשקעה הזה, שכל כך מוכר בכל העולם, ומשום מה בישראל לא. תראו, אני מאמין שזהב צריך להיות חלק מתיק ההשקעות של כל בית בישראל. ובסדר גודל רבע שעה הקרובה אני הולך להסביר מהן הסיבות שהופכות את הזהב בעיניי לאפיק ההשקעה שיש לו מקום כל כך חשוב בתיק ההשקעות שלנו. אז מה זה זהב ומה הופך אותו לכל כך מיוחד? תראו, זהב הוא יסוד מתכתי, ואני אגלה לכם עכשיו עובדה שלא הרבה אנשים יודעים, זהב בכלל לא נוצר בכדור הארץ. זהב, כמו המתכת כסף, כמו אורניום, נוצר כתוצאה מתגובות גרעיניות שקורות בפיצוץ או בקריסה של כוכב כבד בחלל החיצון, והמתכות האלה וזהב בתוכם הגיעו לכדור הארץ מההדף של אותו אירוע. כלומר, הדבר היחיד שמספק מספיק אנרגיה ליצור זהב, זה פיצוץ, זה קריסה של כוכב, ומההדף של אותו אירוע הזהב הגיע אלינו, כך שהזהב לא נוצר בכדור הארץ, ולכן לאורך ההיסטוריה בני האדם אף פעם לא הצליחו ליצור אותו. לזהב יש עוד הרבה תכונות פיזיות וכימיות מיוחדות, ניגע בחלקן, למשל המשקל הסגולי שלו. המשקל ביחס לגודל, הנפח. זהב, המשקל הסגולי של הזהב כבד פי 20 מהמשקל של מים, ואם אי פעם יצאתם לטיול שנתי וסחבתם 2 בקבוקי מים, אתם יודעים שמים יכולים להיות די כבדים, וגם תמיד כיף לראות בן אדם שמחזיק זהב בפעם הראשונה ומופתע מהכובד שלו ביחס לגודל. זהב הוא מוליך, ולכן יש לו שימושים תעשייתיים רבים. לדוגמה, כל מחזיקי האייפון פה בקהל, מזל טוב, יש לכם 0.03 גרם באייפון שלכם, שזה אולי לא נשמע הרבה, אבל כשאפל מייצרת 230 מיליון אייפונים בשנה, היא הופכת להיות צרכנית של כמעט 7 טון זהב בשנה, רק בשביל האייפונים, בשווי מעל $500 מיליון, שזה כבר רציני. זהב הוא עמיד בצורה כזאת שהוא כמעט בלתי ניתן להשמדה. יש גם בדברים אחרים, אני מניח. זהב עמיד בצורה כזאת, לא סתם יש את כל האגדות והסיפורים על תיבות אוצר, עמוסות במטבעות ומטילי זהב על קרקעית האוקיינוס. זהב הוא אדיש כימית, הוא לא נקשר ליסודות אחרים, הוא לא מתחמצן, הוא לא מחליד, לא קורה לו כלום, וגם אם תוציאו אותו מקרקעית האוקיינוס אחרי מאות ואלפי שנים, אוקיינוס זה מוטיב חוזר פה, לא יקרה לו כלום. תנסו לשרוף זהב, ותגלו שבטמפרטורה של 1024 מעלות, אתם יודעים מה קורה לו? פשוט הופך להיות נוזלי, וברגע שהוא מתקרר מתחת לאותה טמפרטורה, חוזר להיות מוצק. נוצץ, תקין לשימוש, והכי מדהים, בעל ערך. ואולי התכונה הכי מיוחדת של הזהב, היא הנדירות שלו. תדמיינו שליד פסל החירות בניו יורק, הייתה קובייה, אטרקציה חדשה, שמכילה את כל הזהב שנכרה מאז ומעולם, בכל ההיסטוריה האנושית, בכל כדור הארץ.
אורך של כל צלע של הקוביה יהיה בערך 21 מטר, בערך בגובה של בניין 6 או 7, של בניין בין 6 או 7 קומות, שהיה ממש מתגמד ליד גורדי השחקים של ניו יורק, ובטח ליד פסל החירות, שגובו אגב 90 מטר. כמה זמן היה לוקח לכם להקיף את הקוביה הזו? ללכת איתה עם עגלה, להקיף בערך, ללכת 80 מטר, היה לוקח לכם דקה, דקה וחצי, והקפתם את כל הזהב שנחרע מאז ומעולם בכל ההיסטוריה האנושית, בכל כדור הארץ. חברים, מדובר במתכת סופר סופר נדירה. עד היום נחרו 210 אלף טון זהב, ולפי כל הערכות שקיימות היום, יש עוד 50 אלף טון זהב בלבד, שעתידים להיחרות ב-15 עד 20 שנים הקרובות. יצטרכו למצוא פתרונות טובים, וזה יעלה להם הרבה יותר. זאת אומרת שעוד סדר גודל 20 שנה, לראשונה בהיסטוריה האנושית, תיגמר קריאת הזהב. כל התכונות האלה הפכו את הזהב לכסף המושלם, שבו השתמשנו 5,000 שנה. הוא לא יכול להירטב, הוא לא יכול להישרף, הוא עמיד, הוא לא יכול להתקלקל. אפשר להפיק ממנו מטבעות אחידים בגודל, במשקל, בתכולה של הזהב. אפשר לייצר מטבעות בגדלים שונים. הוא קטן ונייד, אפשר ללכת איתו בכיס. והכי חשוב, אי אפשר להדפיס ממנו כמה שרק רוצים. המלאי שלו מוגבל. אז בעת היותר מודרנית, מדינות התחילו להדפיס שטרות נייר בתור כסף, שהיו מגובות בזהב. וזה מה שנתן לשטרות את הערך שלהם. כלומר, שאני ירדתי למכולת לקנות חלב, ושילמתי למוכר עם שטר נייר, בעצם העברתי למוכר בעלות על כמות יחסית של זהב. וזה מה שנתן לשטר את הערך שלו. כאשר כל מדינה הדפיסה שטרות נייר, בהתאם לכמות הזהב שהיה לה. אחרי מלחמת העולם השנייה, נחתם הסכם ברטן וודס, שקבע שארצות הברית תהיה המדינה היחידה שתישאר בתקן הזהב, ביחס של 35 דולר לאונקיה, ושאר מדינות העולם יגבו את המטבעות שלהן בדולר האמריקאי. ובעצם יישארו בתקן זהב בצורה עקיפה דרך הדולר, שהוא בעצם הפך להיות מטבע הרזרבה העולמי. אגב, רק כדי להראות לכם מה זה בכלל אונקיה. אז זו אונקיית זהב. אונקיה זה בעצם 31.1 גרם של זהב, שבעבר הייתה שווה 35 דולר. ומה קרה אחרי זה? בוטל תקן הזהב. בעצם בשנת 1971, הנשיא ניקסון ביטל את תקן הזהב, ולמעשה הפך את הדולר ואת שאר מטבעות העולם למטבעות פיאט. מטבעות שלא מגובים בזהב, לא מגובים בכלום בעצם, אין להם ערך אמיתי, ואפשר להדפיס מהם כמה שרק רוצים. עוד נקרא לזה תופעת לוואי של אותה החלטה, היא שהזהב באותו רגע, באותה שנה, הפך להיות בעצם אפיק השקעה. עד אותו רגע הוא היה מגובה, הוא היה בעצם צמוד לדולר ביחס של 35 דולר לאונקיה, ומשנת 71 הוא הפך להיות אפיק השקעה שנסחר בצורה חופשית. אז דיברנו על מה זה זהב ומה הופך אותו לכל כך מיוחד, נתנו קצת רקע, ועכשיו הגיע הזמן לדבר על הזהב כאפיק השקעה. בעצם כשאני מסתכל על זהב בתור אפיק השקעה, אני רוצה לבחון שלוש סיבות עיקריות להשקיע בו. הסיבה הראשונה היא, כמו כל אפיק השקעה אחר, לייצר לי רווחים, שההשקעה שלי תעשה לי כסף. הסיבה השנייה להשקיע בזהב היא לפזר את הסיכונים, להפחית את התנודתיות בתיק ההשקעה שלנו, והסיבה השלישית היא ליצור או לחזק את החוסן הפיננסי שלנו. ובואו נבחן כל אחד מהתפקידים האלה ועד כמה טוב הזהב מבצע אותו. אז מבחינת יצירת רווחי הון, זוכרים מה היה המחיר של אונקיית זהב בשנת 71, לפני 53 שנה? 35 דולר לאונקיה. מה המחיר היום? 2560, נכון להבוקר, לפני שיצאתי. כלומר, המחיר היום של האונקיה הוא יותר מפי 70 מהמחיר שלה לפני 50 ומשהו שנה, 53 שנה.
זה, אין ספק שמדובר פה בהשקעה די מטורפת, להכפיל פי 70 את הכסף, אבל אני רוצה להקשות על הזהב עוד יותר ולבחון אותו מול אפיק השקעה אחר. אפיק השקעה שאני מניח שכולכם מכירים, ה-S&P 500. מדד שמשקלל את מחיר המניה של 500 החברות הכי גדולות, המובילות במשק האמריקאי, מכל הסקטורים, חברות כמו אפל ואינווידיה וטסלה ו... נו עוד כמה? JP Morgan, פייסבוק, מטה, בואינג, ויזה, באמת החברות הכי גדולות במשק, ואתם יכולים לראות שמשנת 71 ועד היום, השינוי במחיר הזהב היה גבוה במאות אחוזים מהשינוי במדד ה-S&P. עכשיו מדובר פה בשינוי במדד, בלי חישוב של השקעה חוזרת של הדיבידנדים במדד, שהיו מעלות את ה-S&P, אבל זה רק כדי להמחיש לכם את התשואות המטורפות שהזהב עושה, להשוות אותו למשהו שהוא קצת יותר מוכר. עכשיו חשוב להגיד שהזהב בזמן הזה לא גדל, זה לא שנהיה לי יותר זהב, הוא נשאר 31.1 גרם, אותה אונקיה נשארה אותה אונקיה, אבל הערך שלה עלה. נבחנו את הזהב מול ה-S&P לא רק מ-71 אלא גם משנת 2000, בסדר? לפני 25 שנה, סדר גודל, תחילת המאה, ונראה שגם במקרה הזה השינוי במחיר הזהב עלה במאות אחוזים על השינוי במדד ה-S&P 500. עכשיו רק כדי לסבר את האוזן, הממוצע השנתי של הזהב עומד על כ-8% בשנה, אבל אם זאת צריך לקחת בחשבון, כמובן שיש שנים ויש תקופות שהזהב עולה הרבה יותר מזה, כמו השנה שהוא עלה 25% מתחילת השנה, יש תקופות כמובן שהוא עולה פחות ויש גם תקופות שהוא יורד, אבל הממוצע השנתי מאז 71 עומד על כ-8% בשנה. מבחינת התפקיד השני של הזהב בתיק ההשקעות שלנו, אמרנו שזה להפחית את הסיכון, להפחית את התנודתיות, לפזר את הסיכונים באפיקי השקעה השונים. אז אפשר לראות את המשבר הפיננסי של 2007, שלקראת 2000, נקרא לזה אמצע 2007, ה-S&P ככה התחיל לדשדש כלפי מטה, הזהב התחיל להריח את המשבר שמתקרב והתחיל לעלות, עד שבאמצע 2008 ה-S&P קרס 60% מהשיא שלו, ואילו מחיר הזהב כמעט ושילש את עצמו, תוך 3 שנים. עכשיו, אני לא אומר למכור S&P לקנות רק זהב, ממש לא, אבל אני אומר, מי שפיזר את הסיכונים בתיק ההשקעות שלו והחזיק גם זהב, נפגע פחות מהמשבר. העליות המשמעותיות במחיר הזהב בעצם פיצו אותו על ההפסדים ב-S&P. הוא פיזר את הסיכון והפחית את התנודתיות שלו בתיק ההשקעות שלו. עוד דוגמה קצת יותר עדכנית, שנת 2022, שנפתחה בפלישה הרוסית לאוקראינה, בעליית הריבית הכי חדה והכי מהירה בעשרות שנים האחרונות בארצות הברית. כמובן שהשווקים הפיננסיים הגיבו בפאניקה מוחלטת, ה-S&P ירד 20%, הנאסדק ירד 33%, והזהב היה חיובי רוב השנה וסיים על 1.25%. כלומר, גם כאן מי שפיזר את הסיכונים בתיק ההשקעות שלו, נפגע פחות, הפחית את התנודתיות ושמר על ערך הכסף שלו. הסיבה השלישית שבעיניי כל כך חשוב להשקיע בזהב, היא שזהב הוא נכס מוחשי, פיזי, שנמצא בשליטה מלאה שלנו, ואנחנו בעצם לא תלויים באף גורם חיצוני. אין סיכון של צד שלישי. אני לא תלוי בבנק, בבית השקעות, בדייר שישלם שכירות, ואני הבנק של עצמי. זה אחד היתרונות המשמעותיים של הזהב, שבעצם מחזק או מייצר את החוסן הפיננסי שלנו, ואת הידיעה שפחות חלק מהכסף שהשקענו בזהב, אנחנו לא נאבד. זה לעולם לא ירד לאפס, לעולם לא נאבד הכל. תמיד יהיה לנו את הבסיס שהוא זהב. אז אחרי שדיברנו ובחנו את הסיבות למה להשקיע בזהב, אני רוצה רגע לגעת בלמה עכשיו. ותראו, אני חושב, וקצת דיברו על זה קודם, שאנחנו נמצאים בצומת דרכים לא פחות מהיסטורית, שבה מגמות שונות, בלתי תלויות אחת בשנייה, מתלכדות ודוחפות את מחיר הזהב, לדעתי, למקומות שאנחנו לא מכירים ולא ראינו בעבר. שנייה אחת. המגמה הראשונה היא בעצם אובדן ערך הכסף, מה שאמרנו, אינפלציה.
עכשיו, זה נכון שהאינפלציה כביכול יורדת, אבל כמו שאמרנו, המערכת המוניטרית שלנו מבוססת על מטבע פיאט. מטבע פיאט באופן קבוע מאבד מכוח הקנייה שלו, מאבד מהערך שלו, וככל שהוא מאבד מהערך שלו, צריך יותר ממנו כדי לקנות את אותם המוצרים, כולל זהב. ואת העלייה הזו אנחנו מפרשים כעלייה במחיר הזהב. לדוגמה, אונקיה, מטבע של אונקיית זהב, לפני 100 שנה בדיוק, 1924, היה שווה 20 דולר. היום אותו מטבע, אותה אונקיה, שווה 2,500 פלוס דולר. כלומר, הדולר איבד יותר מ-99% מכוח הקנייה שלו אל מול הזהב במאה השנים האחרונות. וככל שהוא ימשיך לאבד מהערך שלו, מחיר הזהב ימשיך וימשיך לעלות. הסיבה השנייה, או המגמה השנייה שמשפיעה על מחירי הזהב, היא המצב הגיאופוליטי העולמי. בעצם, לדעתי ולדעת רבים, סיימנו תקופה של גלובליזציה, ונקרא לזה, לא יודע, שלום יחסי, ונכנסנו לתקופה של עימותים ומלחמות צבאיות, של כיתוב פוליטי קיצוני, ושל שחקנים חדשים שעולים בבמה הגלובלית, מדינות הבריקס וכן הלאה. וככל שהסיכונים האלה מתממשים, בעצם הסיכון בשווקים המסורתיים עולה, ואנשים וחברות ומדינות מגדרים את עצמן באמצעות רכישת זהב, כולל הבנקים המרכזיים שהזכרנו בהתחלה. והסיבה השלישית היא פשוט שקריאת הזהב עתידה להיגמר ב-15 עד 20 שנה הקרובות. שלוש מגמות בלתי תלויות אחת בשנייה שמתלכדות ודוחפות את מחיר הזהב למקומות שאנחנו לא מכירים ולא ראינו. יש את... אוקיי. אחרי זה נענה על שאלות בכיף, אנחנו נהיה בדוכן בחוץ, מוזמנים באהבה. תראו, אז דיברנו על מה זה זהב ומה הופך אותו לכל כך מיוחד. דיברנו על הסיבות העיקריות להשקיע בזהב, לייצר רווחי הון, להפחית או לפזר את הסיכון בתיק ההשקעות, ולייצר או לחזק את החוסן הפיננסי שלנו. דיברנו על המגמות שדוחפות את מחיר הזהב כלפי מעלה, ומי שרוצה ללמוד עוד, להעמיק את הידע, מוזמן, יש לכם בפולדר עם דף, עם קוד QR, מוזמנים לרכוש את הספר שלי בהנחה כמובן למשתתפי הכנס, אנחנו כמובן גם נהיה בדוכן בחוץ, ואני רק אסיים במשפט ואגיד שההשקעה בזהב היא פשוטה, היא לא מסובכת. ההשקעה עצמה היא יחסית מהירה, אין בירוקרטיה, היא פשוטה. אפשר ליהנות מהיתרונות שהזהב מציע, גם בסכומים נמוכים של כמה עשרות אלפי שקלים, ולא חייבים עכשיו להשקיע חצי מיליון או מיליון שקל, כמה עשרות אלפי שקלים, ואתם כבר תתחילו להרגיש את היתרונות של השקעה בזהב וכל מה שהוא מציע. כדי להבין איך עושים את זה בצורה נכונה, יעילה, בטוחה ואמינה, אני מתכבד להזמין את השותף מייסד של חברת אייגולד, רואה חשבון אריה בר איתן. תודה רבה על ההקשבה. קודם כל, תודה רבה לשקד על ההרצאה המרתקת. אני אנצל את הבמה להודות לשקד על מי שהוא ועל הספר המדהים שהוא כתב. זה אומנם ספר קטן מאוד בכמות, אבל גדול מאוד באיכות. הוא מזכיר את אבא, אני אבא עשיר, מה שהוא עשה מהפכה בתחום ההשקעות. זאב שקד, שקד עשה בתחום של ההשקעה במתכות יקרות. מומלץ מאוד לקרוא את הספר. אני רק אציין שמבחינתי ומבחינת שקד, הכנס הזה הוא רק ההתחלה של הקשר שאנחנו רוצים איתכם. שמנו על כל הכיסאות פה פולדרים של אייגולד, אתם רואים את הפולדרים? בתוך הפולדרים יש כרטיסי הגרלה. בכרטיס הגרלה יש ברקודים, שעם הברקודים האלו תוכלו להירשם לוובינרים שנעשה שבוע הבא, בשביל שתוכלו להתעמק, בזום כמובן הוובינרים יהיו, תוכלו להתעמק יותר בנושא של השקעה בזהב, כי אני מניח שלרובכם זו הפעם הראשונה שמתקלים בהשקעה הזאת. אז אפשר בצורה מהירה וקלה פשוט להירשם לוובינר שבוע הבא, אני ושקד
נהיה שמה, ונוכל לענות לכם על שאלות, להכיר אתכם יותר, כל זה בשבוע הבא יקרה. לפני שאני אתחיל, רציתי רק להודות לסיגלית ולעמית, שארגנו את הכנס הזה פה בראשון לציון, וכינסו אותנו לכאן, אז תודה רבה לכם, לכל המשפחות. כן, זה המקום למחיאות כפיים. תודה רבה גם לכם, לקהל, שבאתם ביום שישי, בשביל להיות כאן, האנרגיה שלכם מורגשת, ואנרגיה מצוינת, אז תודה רבה לכולכם שבאתם. אז קצת עליי, לי קוראים אריה בר איתן, אני רואה חשבון בהשכלה. פתחתי עם השותף שלי, ג'וש, שלא נמצא פה, את החברה ב-2012. איך שהתחלנו את החברה, שנינו היינו מתמחים בראיית חשבון בירושלים, במשרד קטן, אפל, אפור, שכר חודשי של 5,000 שקל ברוטו בחודש. כל חמישי לחודש היינו מסתכלים אחד על השני, השכר הוא טוב, עד העשירי לחודש הוא מצוין, אבל מה עושים מהעשירי לחודש ועד סוף החודש, איך סוגרים חודש, איך יוצאים מהמרוץ עכברים האלו הזה. ובעצם ג'וש אמר, בוא נתחיל להשקיע בזהב, לא היה לנו את ההון העצמי לקנות דירות, אז אנחנו אמרנו, בוא נשקיע בזהב, ואז בעצם הסתכלנו מסביב וראינו שאף אחד בישראל לא מכיר את ההשקעה הזאת ולא הבנו למה. אז שתי סיבות עיקריות, אחד, בארץ הוא מוגדר כתובין ולכן הוא חייב במע"מ. זה כמו שאתה קונה מניה של גוגל ב-17% יותר, אין לזה שום כדאיות כלכלית. סיבה שנייה, בגלל המחיר היקר גם אין מודעות על למה להשקיע בזהב, מה זהב עושה. אז אנחנו באמת פתחנו את חברת אייגולד כדי שתוכל, כדי שאנשים יוכלו להשקיע בזהב, ואנחנו גם לקחנו על עצמנו לתמוך בשקד ובכל מי שמגביר את המודעות על החשיבות של השקעה בזהב. אני גם סמנכ"ל כספים בחברת נדל"ן שבונה כ-2,000 יחידות מאילת ועד קריית ביאליק. אני בקשר רציף עם כל הבנקים הגדולים בישראל, אחראי על מימון של מעל 500 מיליון שקל לפרויקטים, ככה שאני מכיר נדל"ן בארץ, מבפנים, בחוץ, מזווית של היזם וגם מזווית של הלקוחות כבר לא מעט שנים, וזו הייתה תקופה מאוד מאוד מאתגרת, עם עליית הריבית והמלחמה, זה בקשר לנדל"ן. וחברת אייגולד, חברת אייגולד הוקמה ב-2012, מכרנו הרבה מעבר ל-100 מיליון שקל עד היום, מאות קילוגרמים, ואנחנו תמיד חושבים איך אנחנו באמת יכולים להביא לישראל, לצרכנים, את השירות הטוב ביותר למי שרוצה להשקיע בזהב. אז לכן אנחנו יצרנו קשר עם חברת פאמפ השוויצרית, אני מניח שרובכם לא שמעתם על השם הזה עד עכשיו. חברת פאמפ היא אחת היצרניות זהב הכי גדולות בעולם. הם מוכרים לפחות 40 מיליארד דולר בשנה זהב. שווי החברה נע בסביבות, בשווי של גם כ-40 מיליארד דולר. רק לסבר את האוזן, 40 מיליארד דולר זה השווי של כל הבנקים הגדולים בישראל ביחד. בנק פועלים, בנק לאומי, בנק מזרחי, בנק דיסקונט. השווי של כל הבנקים עלו ביחד, זה של חברה פאמפ השוויצרית. יצא לנו להיות לא מעט בג'נבה, בשוויץ, לפגישות עסקיות איתם. ואנחנו היבואנים הרשמיים של חברת פאמפ בישראל. מה שבעצם בנינו זה כמו בנק לזהב בישראל. לזהב פיזי כמובן. אנחנו מוכרים במחירים הכי נמוכים בישראל, כי אנחנו נמצאים באילת, חוסכים ללקוחות 17%, זה לא מעט, יש לנו לקוחות שרוכשים במיליונים רבים, על כל מיליון 170 אלף שקל חיסכון, זה לא מעט, והכל כמובן בצורה חוקית, זה סיפור בפני עצמו, איך הגענו להסדר הזה עם הרשויות, אבל אנחנו כאמור מ-2015 באילת, הכל מסודר, הכל בקו ראשון מול רשויות המס. מי שיצטרף בוובינר, נשמח, אנחנו נספר את הסיפור שם. אנחנו גם, יש לנו חדר אוצר
במקום אסטרטגי באילת, ביטוח של לואיד זבלנדן, ככה שאין לכם בכלל מה לחשוש, הזהב שלכם נמצא במקום עם הבטחה 24/7, ואם חלילה קורה משהו, יש גם ביטוח מלא על הזהב. כשמישהו רוצה לממש חזרה, לא בעיה, פונה אלינו לחברה, ואנחנו קונים ממנו את הזהב ועושים לו העברה בנקאית לחשבון הבנק, ככה שאנחנו מביאים פתרון 360 בחברה אחת. כל מה שקשור להשקעות בזהב פיזי בישראל, אנחנו הכתובת. גם מוכרים הכי זול, גם מאחסנים וגם קונים חזרה. מאחר שהזמן, אין לנו הרבה זמן וזה נושא כל כך רחב, אז לכן אנחנו שמנו לכולכם בפולדרים את הכרטיסי הגרלה, שמי שירשם לוובינר שלי ושל שקד שבוע הבא, בשביל להתעמק בנושא, יוכל להיכנס להגרלה, לזכות בחצי עונקייה, בשווי של 5,000 שקל. אז ככה ששווה מאוד מאוד להירשם להגרלה ולהשתתף בוובינרים. זה אותו וובינר, זה יהיה ביום ראשון וחמישי הבא. שם נוכל לענות על שאלות ולהרחיב על כל הנושא הזה. על מה אנחנו נדבר, איזה טיזר, לגבי הוובינר שיערך שבוע הבא. החוב הלאומי של ארצות הברית עומד על 35 טריליון דולר. בשביל להמחיש את החוב הלאומי של ארצות הברית, כל נקודה זה מיליארד דולר. בקטנה, נקודה זה מיליארד דולר. כל הנקודות האלו זה טריליון אחד. לארצות הברית יש חוב של 35 טריליון דולר. איך זה משפיע על ההשקעות שלנו? כל זה בוובינר שבוע הבא. בנקים, אני מתעסק עם בנקים הרבה, כמו שימית ציינה פה, שהבנקים מביאים משכנתאות 5 מיליארד שקל בחודש בישראל, 11 מיליארד שקל. הבנקים דוחפים לאנשים משכנתאות, מרוויחים מזה הרבה, גם הרווחיות של הבנקים עלתה מאוד בשנה האחרונה, מאז שהריבית עלתה. אבל במה הבנק משקיע? הבנק משקיע בזהב, פיזי. למה הוא לא משקיע בנדלן? למה הוא לא משקיע באג"חים? במניות? הוא משקיע בעיקר בזהב, וארצות הברית מובילה. כל זה ועוד יהיה בוובינר שלי ושל שקט שבוע הבא. אז מי שעדיין לא נרשם לוובינר שלנו, שבוע הבא זה הזמן, ואני מקווה מאוד שנפגוש את כולכם עם אותו אנרגיה גם שבוע הבא, כי אנחנו ממש מחכים כבר להכיר אתכם ולהעמיק את הקשרים בינינו. תודה רבה לכם ותודה רבה לכולם. תודה אריה.